מה קורה חברים? כאן הרמתי את הבאות סרטון חדש להיום ואני במחבוא עם אקסטרים. כבר התחלנו ושכחתי לצלם, אז לא נורא, אבל זה לא היה חלק מותח. בואי ובואי בינתיים הפסקת פרסומות. והנה חבר שלי. אנחנו במחבוא עם אקסטרים ואנחנו עכשיו הולכים לכל השאר הילדים שמשתתפים והוא בא! אוי ואבוי לי. לא, איתו, עם ריבי וסרפסולים. לא, אמרנו לא, הוא אמר שזה לא שכון, בדיוק שזה לא הוא. זה אשמתכם, היה תרסולים. יש לכם היה פליקי לא, לי היה. גם אני הייתי בעגלות. לא קשור, אם אני בצד התרסולים אתם יכולים בגלל להמשיך לשחק. מה זה? וואי, אז... הוא לא נגע בנו. והוא פסולים. הייתם איתו באותו דבר, דיברתם איתו, אמרתם לו יש לי פיפי, לא יכול להיות שזכם אותו זמן, לא אמרתם. טוב, שניים פסולים, נשארו רק 4. אז אמרתי לו בכאילו. גיא, גם משתתף. גיא לך להשתין, הוא משתתף אבל... בואו נלך מפה, אתם צורכים. נשאר 3 אחרונים. עדיין, טוב. שמעתי גיא, ברבה. סמוך עליי. אני הולך. נראה לי שראיתי את התופס תכלס, אבל כן, נראה לי. איפה בר? איפה בר? נראה לי שמעתי אותו גיא. טוב, הוא גם נשאר במשחק. אז נשאר 3 אחרונים. 4 אחרונים. סליחה. אם חיפש לא, רק בגלל שאמרתי שברחתי לו. טוב, אז... לא, זה לא בגלל זה, הוא אומר שהוא אמור לרוץ חיפש, הוא לא עובד למשחק. אתם פסולים! אנחנו יודעים. הנה, הוא ניתק לי, תודה לכם. אבל הוא לא רוצה לרוץ לכם, לא שמעתי? אז מעכשיו הוא חי לא, הוא רץ חי כל היום, טוב, אז זה פרסומות בגלל שהם רבים. טוב, אז המשכנו את הסרטון בזמן הריב שלהם. אז טוב, ילד בשם בר סופר, ואנחנו כבר כאן מתחבאים הרבה זמן, ומשום מה הוא לא בא. ותסתכלו את האצבע שלי. הוא ממשיך לשחק. טוב, אז ליאל גם כאן. הנה ליאל. ואם אתם יודעים, אני והוא מצלמים סרטון אנחנו מצלמים. עכשיו תרשמו בתגובות על העירוני ראש העין. כן, גם את זה, מה שהוא אמר. אני יושב עם הבגדים. אבל איפה בר? נראה לי שחקת אם אנחנו מנצחים, אתם נרשמים לערוץ ושמים לייק. עכשיו אני דופק על הספורט של החיים, הספורט שלי. ואני סוגר את הסרטון. הוא בא! לא משנה! התופס כאן! הנה המפגר. גיא! פרין! בר! מה? אבל אנחנו כן יכולים לשחק איתכם, לרוץ איתכם. זה לא מה גיא, אמרתי לך את זה בגלל שהוא בא מפה. גיא, בוא נשכנע אותם לחוזר. טוב, אמא, את יכולה לשלוח את זה. אולי נעשה חוזר, ואז
שולם וגיא לא יהיו פסולים. בסדר? טוב, אז... ירדה לנו. איפה? יאללה, אם כבר אתם שמים את הוויסר, שימו את העניין. אני שם פעם, עושים אחד מההתחלה, אז ביי.